to hear your voice. Be my friend, share this. Speak up and change the world. Be my friend for peace. I want to hear your voice. Be my friend, share this. Speak up and change the world. The call of our prophets. ברגע זה אנו עוברים את שער האריות. אנחנו בתוך העיר העתיקה. אנחנו בתוך העיר העתיקה. הר הבית בידינו, כאן תלמיד, הר הבית בידינו. ראש שריף קיבלנו, כל הכבוד, כל הכבוד. חדל, כל הכוחות חדל. גוזל, חתוך את השמיים, טוס לאן שבא לך. Hi, I just want to make a deposit. You have your account number? Right here. Lean forward, please. What is this? It's our new customer tracking system. It has your account number and barcode. It speeds you right through the line. Now what? That line over there. Feel like banks are getting a bit impersonal? What's a holdup? I hate it when these things don't scale. טוס לאן שבא לך, רק אל תשכח, יש נשר בשמיים, גור לך. הגוזלים שלי עזבו את הכיף, פרסו כנפיים ועפו, ואני ציפור זקנה נשארתי בכיף. מקווה מאוד זה, הוא היה גר בסיני, הקטנצ'יק הזה. איך קראו לו? אני ארמוז מה שאת... מיקי. כן. אורן. זה לא שריג? יפה. זה תמר... נכון. נאור. התאמנת על זה. לא! לא, מה? טוב, יאללה. זה מתחיל טוב. זה מהמשפחה של ברוש. נכון. קניתי קלמנטינות תמיד אצל הסבא. תומר. תומר, אבל המשפחה... ברוש. לא, סליחה, זה כי אנחנו כל פעם מזכירים מה הפך בבית שלו, זה איזה אחוזה. רפי הוא היוזם דרך אגב של... כן, אחד היוזמים שלו. האבא שלו זה צ'יטה. נכון. כן. עכשיו אנחנו מתחילים אלון, שלומית, וזה זהבי. נכון. יובל. יובל זהבי. גלית. עכשיו, גלית... גם את אמא שלה אצלם בטח מכירה, פוגשת. כן. אבל גלית יצא לי כמה פעמים, חמוד, משהו להפליא, כולם מקסימים. ישבתי בקפה עם חברות, בקפה כזה בהרצליה, ואז היא באה עם בעלה, ואז היא אומרת לי, אתה יודע, תכיר, זאת הייתה מורה שלי. מה זה התרגשתי? וכל כך היה מרגש. אז ככה שאותה אני באמת ראיתי. נכון. וזה גדעון ברנס, אני לא יכולה לשכוח. אני עובדת לפני כמה שנים בדואר ברמת השרון, אני לא יודעת אם הוא יזכור, בדואר המרכזי. ואני שואלת משהו, איפה התור או מה, ואז פתאום מישהו בא אחוריי, אתי, זיהיתי את קולך. הוא עמד מאחוריי, הוא זיהה את קולי. הכבוד, הוא ממשיך עם הספורט, אני מבינה מאדם. כן. אני זוכרת אותה חמודה. וכמובן הדר. טוב. שובבה מתוקה, מקסימה, שכחתי את שמה. ורד. ורד, מרגלית. נכון. נכון? כן. ועירת חורש, ואחרונה זאת ברח, זה לא קרוב שיר אותה מתאים. לא, אני עושים פוטושופ אחרי זה. כן, אני רוצה לספר לך.
שכשאני, ולא רק במחזור שלכם, כל מחזור שאני סיימתי ללמד, הגיע החופש הגדול, מסיבת סיום עצומה, אדירה, נהדרת. אני חליתי על אמת, וזה אני מגלה עכשיו סוד. ברוכים הבאים לרמת השרון. קולנוע גיל הפך להיות קולנוע כוכב. מועצת רמת השרון בינתיים הפכה לה להיות עירייה. והבניין כמו כולנו תפס קצת נפח. אני או יהודי? וגולן, סביר מאוד להניח שתזהו. את האצטדיון הזה בנינו ב-1978. יש בו כ10,000 מקומות ישיבה. את הטריבונות בנינו בגובה 40 סנטימטר, לנוחיות הקהל. אהלן, אהלן. נו, איך המגרש? מצוין, זה העיקר. השקענו במקלחות, השקענו בחדרי הלבשה, השקענו בעזרים טקטיים. אתלטיקה, לא פחות חשוב. כל הכבוד! מסלול רקורדן משובח. אתם רוצים קצת אור? בבקשה. חיים! תדליק את האורות בבקשה! שמנו פה 10 טון פנסים. מה זה בנינו, השקענו, שמנו? אתה שותף? אני אסביר לך. אני ממלא טוטו כל שבוע? ממלא. הטוטו מקדם את הספורט בישראל? מקדם. אז אני שותף. Freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets our heads are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us. Sing whatever you're, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. And together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back, and then it goes. When I get older. זה גדעון? כן. נראה אם את מזהה עוד מישהו, ניתן לך צ'אנס. אני מזהה פרצופים, אני לא זוכרת את השמות. שמות, ברור. אני כן מזהה פרצופים. אני אתן לך קצת... מירה? מי שהצבעת עליו זה רפי בן אריה. נדמה לי
היה ערב סשה ארגוב, וניגשה אליי מישהי, וזיהיתי את הפרצוף שלה, לא זיהיתי את השם, והיא אמרה לי, את לימדתי את הבן שלי, אורן, והיא אמרה לי שהייתה איתי בתנועה כשהיינו נערות, נדמה לי. ולא זכרתי. כן. וזאת תמי שפירא, כן. עינת יוזנט ואורנה פלדמן. את האבא אני מכירה. של עינת. של עינת. מה היא עושה? יש פלאפון באוטו, את משיגה את הכל לבד. פילי הטכנולוגיה. אני היום שבויה של מחשבים. אני עובדת בטף מצלצל לאיש המחשבים שלי, אני מתה. יש לי בעיה שהוא צריך לפתור לי אותה. אז, אבל אני מתעסקת עם אייפד ועם אייפון והכל. למה באמת עזבת הוראה? 4 שנים אחרינו, זה לא בגללנו, אני מקווה. היא זוכר אותך לפחות בתור מורה קשוחה. כן, הייתי גם... תראה, במקומות שעבדתי, יש לי נאמנות של עובדים בלתי רגילה, למרות שהייתי מאוד קשוחה. אני תמיד דרשתי הרבה. גם, אני מקווה שהם הבינו שגם מעצמי, אבל תמיד דרשתי הרבה. מאוד הייתי קשוחה. אני גם קשוחה עם ילדיי. טוב, זה נראה שזה הצליח. אין מעורבות כמו היום. גם כשאני שמעת היום הורים שבנוכחות הילדים, אך זאת מורה מטומטמת, זה מקפיץ אותי. זה קורה במשפחה, גם שלי וגם שלך, לא רק באמריקה, אצלנו גם. כאן אנחנו בשכונה, כמו במשפחה קטנה, וגם עם קצת ויכוחים, כולנו פה כמו אחים. החיים חולפים אט-אט, והכל כל כך נחמד, והעיקר שזה נשאר במשפחה. שוב מזוודות קטנות פתוחות על המיטה שלי, אורזת את כל השקרים שכבר סיפרת לי, והסיפור אותו סיפור של מוות ופרידה, שלום געגועים להתראות לאהבה, הזיכרונות מאחוריי שערו קפואים, חנות של מזכרות אקנה לי כמה חדשים. מה קורה, מיכאל? חיבוק, לא ראיתי אותך הרבה זמן, זירות על העיניים בגב, על הכיפק. נהדר. בוקר טוב, היום מתלווה אלינו המפקח שלום הסייג, שהחליט בסוף השיעור אם אני מפוטרת או לא, אז תתנהגו רגיל כמו שאתם מתנהגים תמיד. בסדר?